מוכנים? קרן פעולה, שיהיה לכם בהצלחה. אני רוצה לדבר אתכם להכין קרם בורלה, צמחוני, פרווה, איך שבא לכם תקראו לזה. הבסיס שלו בעצם יהיה הבסיס של בננה, אבל אפשר גם שהבסיס שלו יהיה הבסיס של תפוז, גם מאוד טעים. אני אפוך את המצלמה ואלמד אתכם איך מבשלים את זה. לתוך בלנדר אני מכניסה בננה. מי שמחליט לעשות את זה על בסיס תפוז, עכשיו זה הזמן לשחות תפוז ולהכניס את המיץ שלו פנימה. אז אני מכניסה בננה אחת במתכון הזה, אפשר כמובן להכפיל את הכמויות. יש לי כאן בננה. אני מכניסה קן אחד של 400 מיליליטר, אוקיי? של חלב קוקוס. אני מוסיפה כף של סוכר קנים. בשלב הזה אנחנו מוסיפים בעצם את הסטראץ', אוקיי? את המילן, קמח המילני. במקרה הזה אני משתמשת פה ב-arrowroot, אבל אפשר להשתמש קמח טפיוקה, קמח אורז דביק, בסדר? תבחרו איזה סוג של המילן שאתם רוצים, אפילו קורנפלור יעבוד פה, ואני מוסיפה לזה רבע כוס. בשלב הזה אני מוסיפה את האגר-אגר, אוקיי? למתכון הזה, בכמויות האלה, אני שמה חצי כפית אגר-אגר. אני משתמשת בוונילה טריה, אוקיי? למי שאין וונילה טריה, אז אפשר פשוט להשתמש בתמצית וונילה. אני לוקחת בסך הכל רבע וונילה, זה מספיק לי. אני אפרוס את זה, ובעצם אני אקח רק את הזרעים שלה. אוקיי, הזרעים של הוונילה. זה רק מה שאני צריכה פה. מכניסה את כל התערובת לתוך הסיר. עכשיו חייב כל הזמן לערבב את זה עד שזה פשוט נהיה סמיך. אוקיי, עוד טיפה. אתם רוצים ממש שכל הנוזלים ממש יספקו כאן, שהוא לא ימימי, כדי שהוא יהיה ממש, ממש קרמי. זה אמור ממש להיות קרם מעולה. אוקיי, אני חושבת שסיימתי. ככה זה אמור לראות. ופשוט צריך למזוג אותו למתקן שבו אתם רוצים להגיש את זה. על מנת לתת לו, לאפשר לו להתקרר במקרר. הרעיון הוא כרגע הוא לשרוף סוכר. אוקיי, אני רוצה שסוכר פשוט יתקרמל לי. אז אני קודם כל אפזר סוכר במחבת. הסוכר פה מתחיל כבר להתנמס לי, שזה מעולה. תראו איזה צבע יפה. אוקיי, ואני פשוט אשפוך אותו בעדינות מעל. תכף אנחנו ניישר את זה. כמובן לסדר את זה, שלהגיע לכל מקום הסוכר. תיזהרו כי זה ממש רותח, שהסוכר בשום פנים ואופן לא יגע לכם בידיים. אוקיי? הסוכר מגיע לטמפרטורות מאוד מאוד גבוהות ברתיחה. ולכן הוא יכול ממש לתת לכם גבייה חזקה. נותנים לזה רגע להתקרר, ואנחנו נמשיך לקשט את זה. קשטים לי קצת רסברי, קצת ננה, רק שיהיה קצת חמודי. ומוכנים? קרם בורלה, שיהיה לכם בהצלחה.